שלום לכולם, כאן סני, והיום אני רוצה להראות לכם משחק שקוראים לו כדורגל בשעת חי פיקסל. אוקיי, אז בואו נתחיל. והנה אנחנו כאן במגרש. בינתיים זה יקעין לי את הטקסטורה. לא מציע לכם לשחק בלי טקסטורה, אחרת תראו את זה רק עץ שזז. זה בלי הטקסטורה זה פשוט גרוע. אוקיי, מתחילים, קדימה, בעטתי את זה, איזה גול! הגול הראשון בחיים שלי שהבקעתי במשחק הזה. יש כאן גם דאבל ג'אמפ, שזה מגניב. נשחק עם דאבל ג'אמפ. יאללה, אני מוכן. אני בא! לא! איפה הכדור? הנה הכדור. זה, כמעט. ולטבעת שוער. כל הכבוד. יאללה, כולם ביחד. כולם ביחד יכולים להפקיע את זה. אוקיי, פלאש סל. לא משנה, לא הבנתי כלום מהצ'אט. יאללה. יאללה, בלגן. אבל כמובן שבלגן בשביל להבקיע לשער שלהם. כל הכבוד שוער. שוער טוב אתה. אוקיי. אני אז אשאר בהתקפה. אני חושב עדיף ככה לי. לא. לא שוער. אבל אז אני עבד את זה קיצור. אין לי כוח לחכות. וגם בקהל מדי פעם שומעים מועדים כאלה, וזה גם מגניב. וזה יכול להיכנס, אבל זה לא נכנס. שוער, תעדוף. הוא שוב פעם מכניס. יאללה, תבטאו את זה. טוב, אני אהיה בשער, בא לי להיות בשער. אני שוער. לא, זה אני שוער. טוב, בסדר שלי. אבל עדפתי כבר שתי בעיטות ברציפות. אז נראה לי עדיף שאני אהיה דווקא שוער. ראיתם את העדיפה הזאתי? אני פשוט לא הסתכלתי ועדפתי. זוז, אני כאן שוער יותר טוב, אתה לא יודע. פסו, כתב לי התקפה. בסדר, אני אהיה בהתקפה. לא שכתוב בעברית, לא עברית, הנה אנגלית. הנה, כתבתי לו. יאללה, זה יכול להיכנס. לא הצלחתי להגיע. שוער, קדימה, כל הכבוד. לא טוב. רגע. גול! כל הכבוד. מי שהבקיע את זה. לא, אקס פאדינג. אני מקווה שככה קוראים את השם שלו. יש. הצלחתי להעיף את זה עליהם. גול. נראה לי שעשיתי לו אסיסט גם. יאללה, קדימה. יאללה, אני יכול להגיע. אני לא יכול להגיע יותר. תודה. יאללה. לא נותר עוד הרבה זמן. לא. שוער, תזהר. אנחנו בינתיים מנצחים. עכשיו אנחנו בתיקו. יאללה, תעיפו את זה. יאללה, כל מי שבהתקפה. קדימה, התקפה חזקה צריך. צריך להתקיף חזק. לא. אני הולך לשער.
תיקו. משחק טוב דווקא היה. אוקיי, אז ניכנס שוב, נשחק. טוב, למי שלא ראה בהתחלה איפה שנכנסתי, אז נכנסים לזה ככה למצפן, ואז יש לכם נעליים. יאללה, טקסטורה. יש. יופי הטקסטורה. קדימה, כדור. עכשיו זה סתם ככה משחק. עכשיו אני אהיה באדומים וקודם הייתי בכחולים. וקורה מדי פעם שיש סיכוי שתהיו אולי רק באיזושהי קבוצה כל הזמן, רוב הפעמים, או שיעבירו אתכם לקבוצה אחרת. עכשיו אנחנו רק 4 מול 5. נראה לי שהעבירו שחקן מהקבוצה שלנו אליהם. למרות שאם כן, אז זה לא פייר. אוקיי, אז אני עכשיו השוער, כי הייתי הכי קרוב לשער, אז בגלל זה נכנסתי לתפקיד השוער. לא כבר כדור. יופי. יאללה. אתם לא תבקיעו לנו גול, כחולים. לא. יופי. ואין סיכוי. אני כבר אומר לכם, אז עדיף שלא תנסו. אני לא אתן לכם. ובכלל לא ארצה לתת לכם. לא! רק דיברתי על זה והבקיעו לי. יאללה, תבטאו אתם. לא! אבל יש מישהו שהיה אמור להיות בשער. כי אני הבאתי את זה אז. אוקיי. הוא טוב מאוד. טוב, אני אכנס לשער שוב. לא. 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 אני לא טוב בשערות. שמישהו הבאת את זה. לא. אני הלכתי להתקפה. טוב, עזבו, הלכתי להגנה. לשתיים יש סקין דומה קצת. לא לקופיף הזה. שהוא נראה כמו קוף. הוא לא יהיה באמת כזה. אתה בשער? יופי. תעמוד ואל תפספס גולים. בהצלחה. יואו, כמעט. אני בא, שואל, קדימה, באת את זה. לא. שחקן יפה, תעיף את זה, כל הכבוד. העפתי את זה לשם כדי שיקח להם יותר הרבה זמן להגיע לכדור. התקעתי בתוך הבלוקים. ייי, חידד. פסה. חשבתי אולי אני יכול ללכת בבלוקים ככה. לא! תעיף את זה. שוער! שוער! כל הכבוד. לא פחדתי שהוא יהיה יותר מדי גרוע עכשיו. מכדור קרוב אליהם. אני צריך להגיע. או אחד מאיתנו. כל הכבוד. יאללה, קדימה. שוער. אני אעזור לך. כולנו נעזור לך, כל מי שבהגנה כאן. תבקיע את זה. עכשיו. שלום. לא, אני הולך לשער, אני הולך לשער. לא, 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 לא. או, יופי. יופי קוב. עבודה טובה. משחק טוב היה. למרות שהפסדנו. אבל לא כזה משנה. העיקר שנהננו. אוקיי.
אני אנמיך את הרמקול, אבל לשמוע את המוזיקה. אוקיי, אז מקווה שנהנתם, ובינתיים נהיה בדיסקו. דיסקו! אוקיי, אז מקווה שנהנתם, תנו לייק, סאב, ונתראה בפעם הבאה. יאללה ביי ביי ביי, דיסקו!